שלום לכם. אנחנו כאן כבר מעל ל-100 ימים לתוך מלחמת חרבות ברזל, ואנחנו מביאים לכם את כל המידע שחשוב שתדעו בימים אלו. היום איתנו באולפן אינה זלצמן, סמנכלית בכירה, מנהלת המנהל הפדגוגי במשרד החינוך. שלום אינה, ברוכה הבאה. שלום, שלום. טוב, המון עניינים בנושא החינוך, אנחנו כבר נצלול פנימה. את יודעת, הרבה מאוד תלמידים הפסידו הרבה מאוד ימי לימוד, יש כאלו שעדיין לא נמצאים במסגרת לימודית, חינוכית, סדירה. אני שואלת אותך, איך משרד החינוך מתכוון להתגבר או להתעלות מעל הפערים האלו שנוצרו? אז החל מהימים הראשונים של המלחמה, אנחנו הצבנו למטרה שהילדים יחזרו ללמידה. גם אם זאת הייתה למידה מרחוק, כדי שנשמור על קשר וכדי שנוכל כמה שפחות לפעור פערים שמתוקף המלחמה יכולים להיות. אבל באמת אנחנו נערכים גם לצמצם פערים. ואנחנו מסתכלים על זה במספר מישורים. ילד שלא פנוי ללמידה, כי הוא חווה קושי, כי הסביבה שלו חווה קושי, לא יוכל ללמוד. אז תגברנו את המערך הפסיכולוגי-ייעוצי בבתי הספר, וילדים והורים שזקוקים מענה יקבלו אותם. זה הנדבך הראשון. הנדבך השני זה כמובן נדבך הלמידה, ששם אנחנו נעבוד בקבוצות קטנות, בלמידה יותר פרטנית ומותאמת לתלמידים. ניתן דגש על שפת אם, כי הבסיס להרבה מקצועות שאחר כך הילד צריך ללמוד אותם, ניתן מענה לילדים בכיתות א', הם כמעט, אנחנו רוצים שילמדו קרוא וכתוב עד סוף השנה ואת הבסיס, וכמובן במעברים, וכמובן אנחנו הורים שזקוקים להדרכה, יקבלו מאיתנו הדרכה. ודבר נוסף, גם מאוד חשוב הנושא של תלמידאות. כמו שפתחת ואמרת, ילדים בהתחלה לא הייתה להם לגמרי שגרה מלאה והכל, לחזור להיות תלמיד, מה זה אומר? איך אני קם בבוקר? מה אני עושה? איך אני מכין את השיעורים? סדר היום. גם זה חלק מהתהליך הכולל. את יודעת, אחד הנדבכים שיותר מדוברים או מעוררים דאגה תוך כדי המלחמה, הם תלמידי החטיבה העליונה, אלו שאמורים לגשת לבחינות בגרות אוטוטו. ושם הפערים אולי קצת יותר קריטיים, או קצת יותר עלולים לפגוע בהם. איך פותרים את זה? אז בהתחלה כבר מיד כדי להרגיע, אמרנו, אנחנו דוחים את בחינות הבגרות לחודש מרץ. זאת אומרת, לא, מראש לא, אמרנו, לא מקיימים אותם במועדם, כדי שיוכלו התלמידים ללמוד, להיערך. והנה מרץ זה אוטוטו. נכון, ולכן נתנו הקלות לכל התלמידים במדינה. הקלות שמדברות על תוספת זמן מצד אחד, וגם על מיקוד בלמידה ובבחירה. לתלמידים שנפגעו יותר לצערנו, ויש לנו כאלו, אנחנו נתנו הקלות נוספות, כמו למשל בחינות היבחנות במבחנים פנימיים, מעבדה פנימית, בוחן שמגיע ושומע אותם באנגלית מתוך בית הספר, הרבה דברים שיוכלו לעזור להם, כי מה שחשוב באמת זה שיהיה גם לילדים האלו יצאו מתוך מערכת החינוך עם בחינת הבגרות, כדי שיוכלו אחר כך להגיע להישגים שאליהם הם עתידים להגיע. ואני רוצה אפילו עוד יותר לצמצם את הרזולוציה ולדבר על הנוער המפונה שבאמת צריך להתמודד עם לא מעט אתגרים גם חינוכיים. מה עושים עבורם? תראי, הנוער באמת חווה והבין טוב יותר מאשר אולי ילדים יותר קטנים, והיה להם קשה בהתחלה, צודקת. פתאום כל מה שהכירו לא נשמע הגיוני. והבנו שזה באמת מיקוד שלנו לתת מענים. אז נתנו מספר דברים כדי להחזיק אותם, כדי להרגיש, שהם ירגישו שאנחנו לא מוותרים עליהם. דבר ראשון, בכל מרכז קליטה, קראנו לזה מרכזי יחד, היה לנו מדריך נוער, אנשים מהבלתי פורמלי. זאת אומרת, מקומות שאליהם פונתה האוכלוסייה. בדיוק. לשם הבאנו אנשים שזה התחום שלהם, כדי שגם אחרי הצהריים יהיה מענים. במקומות שבהם היה ריכוז גדול, כמו באלעד, בטבריה, בים המלח, ממש פתחנו מתחמי נוער אחרי הצהריים. זאת אומרת, ברגע שהסתיים יום הלימודים, גם אם זה במרכז או בבית ספר שאנחנו פתחנו לטובת התלמידים, היה משהו שימשיך את יום הלימודים. גם שם היו הרבה מדריכים, פעילויות ספורט, פעילויות הפגה, כדי שהילדים יבואו למקום שידברו איתם בגובה העיניים.
הקמנו סיירות של מדריכים ושל הורים שגייסנו לטובת העניין הזה, ובעצם הילדים האלו, הבודדים אולי, שאנחנו מזהים שהם לא חזרו לתלם, עבורם הקמנו מסגרות תמיכה שיש בהם מעטפת טיפולית מאוד מאוד נרחבת, כך שגם הורים ששומעים עכשיו, אם הם צריכים עזרה, זה המקום. זה עדיין קורה. כזה יחד, בדיוק לנוער הזה. אז אני נותנת איתך רגע קפיצה בדיוק לעבר השני, דווקא לדבר על גילאי לידה עד 3. גם שם, את יודעת, אמנם אולי הם לא מבינים רציונלית מה קורה, אבל גם שם הם חווים טלטלה לא פשוטה, ובעצם שינוי מאוד מאוד גדול של אורחות החיים שלהם. איך עוזרים להם? קודם כל, מסגרת זה תמיד טוב, כן. ואנחנו יודעים את זה. ולכן, ממש בתחילת הפינוי, הבנו שגם במרכזי הפינוי, במרכזי היחד, צריך שתהיה מסגרת לפעוטות. גם לתת להורים רגע לנשום. בהחלט. אבל מה קורה? זה חדרי בית מלון. זאת אומרת, אתה צריך להמציא את עצמך מחדש. ולכן, יחד עם מנהלי המלונות, הקמנו מסגרות, מצאנו מרחבים, הבאנו ריהוט. יצרתם גנים בעצם? יצרנו בעצם גנים בתוך בתי המלון האלו, והבאנו לשם מטפלות, חינוך טיפול, מדריכות שיעזרו לצוותים. והיה פשוט מרגש לראות עדיין את שבתוך מלון, שקודם היה לובי, יש לך שם כמה מתחמי גנים או מעונות, וגם סייענו להורים של הפעוטות בזה שבעצם אמרנו, אתם לא תשלמו. התשלום עבור מעונות היום, משרד החינוך ממנו. וכל הדבר הזה, אני קוראת לזה פתרון של אין ברירה, אבל את יודעת, הוא בסופו של דבר זמני, מתי שהם יצטרכו להתפנות מבתי המלון ולחזור, אם לא לבתיהם המקוריים, לחזור לאיזה שהם מגורים שהם יותר קבועים. ואז מה עושים איתם? גם עם הילדים, גם עם המבוגרים יותר, הם עדיין צריכים להיכנס או להיקלט למסגרות חינוכיות אחרות. אז אנחנו בדיוק בשלב הזה, שלב הביניים. כן. בעצם יש קהילות שמעתיקות את המגורים שלהם מהמלונות לרשויות אחרות, עד שיגיעו חזרה למקומות הקבע, ובעצם אנחנו פועלים בשני מישורים. המישור הראשון זה למצוא להם מקום בתוך הקהילה שקולטת אותם, לשבץ אותם בתוך הקהילה, או לבנות להם בתי ספר יהודיים, כך עשינו בים המלח, באילת, ואנחנו גם מכינים ובונים בתי ספר עורפיים, בתי ספר שהם רגע לפני שהם חוזרים לדרום. מקומות תחנת מעבר. נכון, ושם בעצם האוכלוסייה שחוזרת, אנחנו כבר בנינו, בנוסף ל-45 מוסדות שנבנו עד כה, עוד 11 בתי ספר עורפיים, כדי שהאוכלוסייה תוכל לחזור, כי אוכלוסייה חוזרת כשיש חינוך. כן. וזה באמת הצורך שלנו. אם כבר שגרה, זה אני חושבת אחת המילים הכי משמעותיות בתוך המושג הזה, שגרה. עוד נדבך שצריך לקחת בחשבון, באמת משפחות שהורי אחד או שניהם נמצאים במילואים, תקופה מאוד מאוד ממושכת, והילדים שלהם צריכים מענים. איך עוזרים להם? אני רוצה להגיד לך שיש לנו מנהלים מדהימים במערכת החינוך, וכל מנהל ומנהלת, באמת אני שומעת ורואה מה הם עושים לטובת אותם ילדים שהורי אחד או שניים שלהם מגויסים, או אחים שלהם גם. אז אנחנו מקלים על הילדים האלו, אנחנו מבינים שאם הילד יחר באותו יום כי קצת קשה, אנחנו מבקשים רגישות לנושא הזה. מנהלים שאלו את כל המשפחות שיש הורי מגויס, מה הם צריכים ונותנים מענה, גייסו את הקהילה לטובת המענים. את יודעת, אפילו בדברים יומיומיים. לקחת, בצורים, להחזיר. בדיוק, לפעמים. ממש ברמה של הסעות וטיולים, ואיך אני עוזר להתארגנות. אבל מעבר לכך, גם אנחנו מקיימים, הנחינו את המנהלים, לקיים שעה שבועית, לשאול מה קורה, להתקשר להורים. המקום הזה שההורה מרגיש, רואים אותי, רואים את הילד שלי, אני חושבת שזה מה שנותן את הכוח. והמנהלים וצוותי החינוך באמת עושים את זה לעילה ולעילה. אני רוצה עכשיו, הנה, ברשותך לקחת את כל הנקודות שציינת כאן בשיחה שלנו, ולרכז אותם לכדי שאלה אחת, והיא, מה לדעתך, או כמו שאת רואה את זה מניסיונך, ביחד עם השטח,
יקרה ביום שאחרי עם, עם החינוך בישראל? או מה, מה המסר שהיית רוצה להוציא מכאן הלאה? היום שאחרי, אם נתחיל קודם כל בדרום, כי בעיניי אנחנו מחויבים לתת להם מענים מעל ומעבר, הדרום הופך להיות עמק הסיליקון של מדינת ישראל. חינוך שיש בו חדשנות, חינוך שיש בו יזמות, תחושה של ביטחון, ובעצם מה שאנחנו עושים כרגע יחד עם קהילות הדרום, אנחנו בונים איתם את החזון העתידי לחזרה שלהם לדרום. זאת אומרת, זה משהו שכבר נידון כרגע, זה נעשה? ברגע הזה, עם כל קהילה וקהילה, אנחנו בונים איזה מרחבי חינוך יהיו, איך תיראה מערכת החינוך, איזה כוח אדם הם יצטרכו. ולכן אנחנו כבר בשלב של ריפוי ושל חשיבה לתקומה. יחד עם זאת, אנחנו ממשיכים בעבודה מאומצת בכלל על כל מערכת חינוך שתהיה טובה, גם מבחינת טכנולוגיה. הנושא של בינה מלאכותית ממשיך ומעסיק אותנו. אנחנו נהיה בקדמת המדינות שעוסקות בכך. ואנחנו נצא מחוזקים מהאירוע הזה, כי בסופו של דבר כולם מבינים שחינוך הוא חוסן של מדינת ישראל, וכשנשקיע בחינוך גם נוכל להתגבר על הקשיים שכרגע אנחנו חווים. אני לא יכולה להסכים איתך יותר, מה שנקרא. אינה זלצמן, סמנכ"לית בכירה, מנהלת המינהל הפדגוגי במשרד החינוך. אני מודה לך מאוד שבאת, תודה רבה על הדברים האלו, ובהצלחה רבה. תודה רבה. תודה לך.